שלום ותודה שהצטרפתם לסכיני תוקת. היום אנחנו נראה, נבחן, איזו סכין הכי טובה לחתוך את הסלרי. והתשובה היא גם למה. אנחנו נענה על התשובה למה. אז מה זה סלרי? סלרי זה ירק שיש לו כאן שורש כמו לפת בערך או גזר שאנחנו לא רואים אותו בתמונה. כל השאר זה העלים ומאוד קשים וסיביים. אני מניח שבפסח כולם מכירים את הסלרי בתור המרור, ונבדוק. הסכין הראשונה שאני אבדוק היא סכין 18 סנטימטרים. אין הבדל מהותי בין ה-18 ל-20, ולכן אני אבצע רק את ה-18 סנטימטרים. שימו לב, אנחנו השחזנו את הסכין ושינינו לה את הזווית, שונה מהזווית שהיצרן ייצר אותה. הסכין מאוד חדה, מבטיח לכם, וזה היה יחסית לא קל. אחת הסיבות היא שלסכין הזו יחסית אין משקל, היא קלה ודקה. אני אנסה את הסכין 20-15 סנטימטרים, שהיא יותר כבדה באופן טבעי. זה כבר נפתח כאן. היה יותר קל, אבל לא באופן דרמטי. אנחנו לא ניקינו את הסלרי, כי המטרה שלנו הייתה לחתוך את החלק הזה. ואם היינו חותכים את החלק הזה, אתם רואים, זה היה מתפרק. עכשיו אני אקח את הסכין המשוננת, אני אאגוד את כל הסלרי. באופן עקרוני זה לא היה כל כך קל, נודע על האמת, אבל אנחנו מעדיפים את המשוננת ואני אסביר מדוע. רוב הלקוחות אין להם סכינים יוקרתיים. ככל שהסכין יותר יוקרתית, היא תחתוך את הסלרי יותר טוב ותתבלה פחות מהר. הסכין המשוננת פשוט מתבלה יותר לאט משום שהיא מנסרת את הסלרי, ולכן בירקות קשים אנחנו מעדיפים את המשוננת על פני החלקה. תודה רבה. ולהתראות.